אוי ואבוי. גיא! עינב, בואו, יש ענבים! הלו! נו מה, למה עכשיו? מיכאלה! תצא, נו, במים עולים. אני לא מצליח. אלה, אני לא צוחק. אני לא צוחק איתך, אני לא מצליח לצאת. עינב! אני לא מצליח לצאת. גיא, תקראי למישהו! אני לא צוחק איתך, נו. תעשה לי את הראש! אחור. גיא! אחור מאחור. אחור, נו. אתה רוצה לחטוף מלנומה? מה רוצה אין פה? שום דבר, כן. מה של הבן שלך? אמא! יש את המזל שלו, אמא שלה.